גם בבוקר אזרחי לונדון הגיעו לרכבת התחתית ומצאו סדרה שלמה של מודעות אנטישמיות, אנטי ישראליות, מה קוראות לנו מדינת אפרטהייד, מאשימות אותנו בעינוי של ילדים, ברצח, דברים נוראים פשוט. היות וממשלת ישראל לא עשתה כרגיל שום דבר בעניין, פניתי לראש עיריית לונדון בוריס ג'ונסון, שהוא ידיד ישראל גדול והסברתי לו שמדינת ישראל לא תסבול את הדברים האלה ואנחנו מבקשים ממנו להתערב הוא מיד התערב, הלך לבדוק את העניין, התברר שהמודעות האלה עלו בלי אישור, הוא נתן כבר ההוראה, שירות הרכבות הבריטי מוריד את המודעות האלה בעודנו מדברים. מתברר שאפשר, אפשר להילחם את מלחמתה של ישראל, אפשר לנצח, אפשר להגיע להישגים, אפשר להגן עלינו, בשביל זה צריך ללכת ולעבוד בזה לשבת בבית ולהתמרמר לא עובד. ללכת, לעבוד, לעשות תיקון, להילחם, להיאבק, להגן על מדינת ישראל שאותה כולנו אוהבים, אפשרי. רק צריך לעשות משהו.